אוקיי? הרבה פעמים להמליץ להם אפילו מישהו שיאמן אותם ויעזור להם לקדם את האינטרסים שלהם ולדחוף את עצמם קדימה. התכונה הבאה זה היכולת הערכה העיצובית, שמה זה יכולת הערכה עיצובית? ניתן לראות במשולש ההפוך, כמו שיש לי, אבי הפוכה, אוקיי? המבנה המשולש של הגבות, בדרך כלל יש לאנשים טביעת עין לארכיטקטורה, צילום, עיצוב. תכונה זו מעידה שהבן אדם, הצורה של הפירמידה ההפוכה הזאת, והיום דיברתי עם אנה על פירמידות, איזה קטע, אז הנושא של הפירמידה ההפוכה בדרך כלל מעיד על יכולת עיצובית. דרך אגב, כן מדברים על הפירמידה, זאת צורה די מושלמת, היא מעידה על היכולת של האדם להסתכל ולראות ברמה עיצובית את המבנה, את הפרופורציות, את העיצוב, ממש כמו להסתכל על יצירה אומנותית. לבעלי אנשים כאלה יש הרבה פעמים כישרון בארכיטקטורה, עיצוב, בימוי, ארגון אירועים ועיצוב אופנה. אנשים כאלה גם צריכים למצוא איזון במערכות יחסים שלהם, והם יודעים לחבר איך דברים צריכים להיראות ברמה של קומפוזיציה.